אני באתי אליך עם PSA עולה אחרי טיפול רדיותרפיה שלא הוריד את ה-PSA לאפס והתחיל לעלות שוב, וחשבתי שזה ימשיך לעלות, אבל בכל זאת לפני חודשיים באתי אליך והייתי כבר כמה פעמים, והפתעתי, לשמחתי, PSA ירדה מ-2.35 ל-1.85. אני מקווה מאוד שזה עוד ימשיך לרדת. אתה מאשר לי לפרסם אותך איתי באתר שלי, באינטרנט? באינטרנט, כן. תודה רבה לך. בסדר. 100%. תודה רבה. לך.